אבל אם אני בא ומגדיר משהו שאני רוצה, אכלתי אותה. נכון, אתה רוצה את הבלתי אפשרי. כן. בסדר, בסדר, אז אתה... גם זה בעייתי מה שאני רוצה. בסדר, בסדר. אתה אומר שאין שלמות אחריה כזה. בסדר, מה שאני רוצה כאילו. אתה רוצה את השלמות שיש בה גם את ההפך שלה ו... אבל עכשיו אני צריך לעבור שלב ולשאול מה זה השלמות הזאת? זאת אומרת, זה התחושות שלי, זה הרגשות שלי, זה על זה שאני, כאילו, אני אומר טוב. הוא צודק, הוא צודק. כאילו, אז יכול להיות גם שיהיה לי רע וטוב, כי אם אני אומר שרק טוב, לא יכול להיות לי רק טוב, כאילו, סתם דוגמה, להרגיש איי כל הזמן, או במשהו. איפה אני נופס... אתה טובה אף פעם, אל תגיד אני לא יכול. מה אתה יודע? מה שאני יודע. אני כבר רוצה לכוונן את עצמי, מה זה השלמות הזאת? אם זה תחושה, או זה מחשבה, או זה נפח. ומה זה תלוי בעצם? נכון, נכון, רגע, הוא קודם. אני רוצה לצאת, השלמות, איך שאני מבין אותה, זה שאני רוצה חוויה, שמה שקורה זה הרצון שלי. שיש את בדיוק הדבר. כל מה שקורה, זה בדיוק מה שאני רוצה. תמיד קורה, זה בדיוק מה שרציתי, זה בדיוק מה שרציתי, זה בדיוק מה שרציתי. מה שרצית או מה שאני רוצה? מה שאני רוצה. אז אתה תסבור תמיד. זה החוויה שלי. למה? זה מה שאני רוצה. כי אם אתה רוצה, זה תמיד יתנגש עם המציאות. לא, לא, הוא רוצה שתוך כדי שהוא... שתוך כדי, בסנכרון. כן, כן. לא שאתה רוצה וזה קורה. כן, לא. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה שיהיה פה שמש. אני יודע מה? זה דבר כזה. מה אתה רצית להגיד? יש בעיה, מה שאמרתי גם יש לי איתו בעיה. מה הבעיה? כי אם הרצון שלי הוא משהו שהוא לא מוגדר, אז הוא חסר את הלא מוגדר. עכשיו אני מתחיל... זה מתחיל... בסדר, בסדר, אתה מתפתח בשכל, ואתה מבין שאתה בלופ. אתה בבעיה רצינית. אוקיי, עכשיו בוא נתבונן. לא בוא נתבונן. במה אתה... כנראה אני הולך להגיע לזה שאני לא יודע מה אני רוצה לדבר. זה הכיוון. לא, אתה כרגע יודע מה אתה רוצה, אתה לא חושב שיש אופציה. לא, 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 תדייק, אתה יודע מה אתה רוצה, ואתה לא חושב שתוכל להשיג את זה. זה בדיוק מה שאמרנו, שלמות יש רק לאלוהים, ואתה לא אלוהים, מה לעשות? אתה לא אלוהים, אתה לא לפני, אתה אחרי ההגדרות, אתה לא אלוהים. כרגע. אתה חושב שאתה לא אלוהים כרגע. אולי. אוקיי. עכשיו, במה תלוי חוויית השלמות? במה זה תלוי בעצם? אז מה זה חוויית שלמות? מה זה חוויה? אוקיי? מה זה חוויה? נכון? רגש, נכון? נכון? גם. עכשיו, מי מחליט לך מה תרגיש? לפי מה אתה מרגיש? לפי מה שאתה חושב. נכון. כן. אבל מי מחליט מה אתה... אוקיי, אבל זה לא רק מה אתה חושב, זה גם מה אתה רוצה. אם אתה חושב שיש פה קיר, ואתה לא רוצה את הקיר, רע לך. אם אתה חושב שיש פה קיר ואתה רוצה את זה... בסוף, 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 בסוף זה הרצון. הוא אחראי, הוא בסוף מחליט אם לך טוב או לא טוב. הרצון. אני אומר, עכשיו חשבת את זה עוד קצת? הוא מחליט על הכל. כי אני יודע שכל דבר שאני ארצה יהיה חסר. לא, אתה לא תדייק, תגיד, אתה ראשון שאתה תדייק, תגיד, אני לא יודע להגדיר את, אני לא יודע במה אני יכול למלא את הרצון שלי. זה לא שאני לא יודע מה אני רוצה. אני יודע שאני רוצה שלם, ושום דבר שאני אגיד אותו, הוא לא יכול להתאים את הרצון שלי. זה כמו שאתה נכנס לחנות, אומר לך, מה אתה רוצה? אתה אומר, שום מוצר לא מתאים לי, אבל זה לא שאתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה יודע מה אתה רוצה. אבל אפילו שאני מדמיין את זה, אני... תדייק. יש, אתה נכנס לחנות כיסאות, ואתה לא מוצא את מה שאתה רוצה. אז אתה אומר, תקשיב, אין פה שום דבר שמתאים לי, אבל זה לא שאתה לא יודע מה אתה רוצה. אתה יודע שאתה רוצה משהו מסוים, אתה לא יודע איפה להשיג אותו. אתה אמרת, כל דבר שלא יהיה לי, יהיה בו חיסרון, נכון? אז זה לא נקרא שאתה לא יודע מה אתה רוצה. זאת אומרת, שאתה רוצה, אתה אין חיסרון, רק אתה לא יודע איך להשיג אותו. חייב לדייק, לא יודע מה אני רוצה, פירוקו, אני גם לא יודע שאני לא, אני גם לא יודע שאני רוצה מה. אבל גם אין חיסרון, שאתה אומר, אני אומר, אני רוצה את האין חיסרון, גם זה יהיה חיסרון, כי לא יהיה לי את השאר. אתה בעצם, לא, אבל זה אומר שאתה לא יודע להגיד מה אתה רוצה, אבל אתה יודע שיש לך רצון. לא, תדייק. לא, אני אנסה לדייק, אני לא בעז, אני, כאילו, אם אתה שואל את עצמי, מה אני בדיוק רוצה? לא יודע להגדיר. אתה לא שם לב מה אני אומר, לא מה אתה רוצה, אתה רוצה משהו? לא האם, יש לך שאלה האם אתה רוצה, או מה אתה רוצה? אני רוצה, לא יודע מה אני, אני אפילו יודע מה אני רוצה, אני רוצה למלא את רצוני. אתה אפילו יודע מה אתה רוצה, אתה רוצה למלא את רצונך, אבל איך למלא אותו אתה לא יודע. נכון? אתה יודע שיש לך, אתה חווה חצון. אני לא יודע שאני רוצה למלא את הרצון שלי, זה מה שאני רוצה להסביר לך. לא יודע. אבל יש לך רצון. יש לי רצון, אבל רגע, אבל אני יודע, אני לא בטוח שאם זה יתמלא לי,
לא, לא, עיוות מלא מעצם הגדרתו הוא מלא. אתה אומר, אני לא יודע איך אני יכול למלא אותו. לא יודע. לא יודע, באמת לא אגיד לך. אתה תקשיב. אתה, מה שאתה אומר זה לבוש של אני לא יודע האם אני רוצה. כשהוא אומר אני לא יודע באיזה דרך אני יכול למלא את רצוני, הפנימי שלו זה אני לא יודע אם אני בכלל רוצה משהו. אוקיי? יש, אני לא יודע אם אני רוצה. בכלל אין לי מושג אם אני רוצה, אני אפילו לא יודע אם יש לי רצון. זה בדיוק כמו שאני מנסה ככה. לא, אבל אתה אומר אני לא יודע אם אני יכול למלא את רצוני בדרך כלשהי, ואני אפילו לא יודע אם אני אמלא את רצוני אם זה יהיה לי טוב. אבל עדיין אתה בחוויה של רצון. אם אני מחפש כאילו את הדבר הזה, כאילו אתם מדברים על מטרה בדימוי שלך, בדימוי זה יש לו רצון? כן. לזה יש רצון עכשיו? כן. מה הרצון שלו? לא, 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 לפני, עד לפני שנה שאורי לך שולחן, שולחן יש לו רצון? לא. אתה חווה את עצמך בעין הרצון שלו? אתה חווה, אתה חווה את מבחינתך שאין לך רצון כמו שלשולחן עם רצון? כרגע? כרגע. לא. זאת אומרת שאתה חושב שיש לך רצון. אני לא אומר שאין לי רצון. אתה לא יודע להגדיר אותו, אתה לא יודע להגיד מה הוא. אני לא אומר שיש לי רצון, זה לא העניין הזה, אתם מדברים על מטרה. עכשיו, אני לא מדבר רק על הרצון, כאילו, מנסים להגדיר איזושהי מטרה, אבל אני לא מסוגל, לא מסוגל אפילו לכוון אליה. אתה אומר שאתה לא מסוגל, למה אתה לא מסוגל לכוון אליה? כי כל דבר שאני... שים לב, שים לב, כשאתה אומר לי למה אתה לא מסוגל לכוון אליה, אתה בעצם מסביר לי למה אתה מכוון. זאת אומרת, אני לא מסוגל לכוון אליה כי זה לא תואם את המטרה שלי. נכון. נכון? זאת אומרת, יש לך מטרה מוגדרת אפילו. אתה רק מבין שלא משנה איך שתגדיר אותה, לא השגת אותה. זה בדיוק מה שאני... אבל זה בעצם מה שאתה מנסה. אתה אומר, אני רוצה להגדיר מטרה, שכשאני אגדיר אותה, אני אשיג אותה, או שאני אשיג אותה בצורה כלשהי. יש לך מטרה, נכון? אתה לא מבין שאם לא לך מטרה, לא היית יכול להגיד לי שלא תשיג אותה. אם לא הייתה לך שום מטרה, לא היית יכול להגיד... אם מושג ועדיין חסר, אז אולי אני לא רוצה להגיד... מי אמר שזה חסר? היי, חברים, חברים, אנחנו עובדים מסודר. אם לא הייתה לך שום מטרה, לא היית יכול להגיד, כל מטרה שאני אגדיר, היא לא תהיה טובה בעיניי. כי אין לך שום מטרה. מה אתה אומר? למה אתה לא יכול להגיד מה אתה רוצה? זאת אומרת, אני לא יודע מה אני רוצה. אתה בעצם בא להגיד, אין לי מושג איזה צעצוע לקנות. כי כל הצעצועים אני יודע שיש בהם חיסרון. בסדר, זאת אומרת שמה אתה רוצה, את ההפך של זה, את אין חיסרון, אבל אתה אומר, כן, אבל אני כל כך חושב שגם היה חיסרון. אני לא בטוח. אמרתי את זה עכשיו. אתה קולט שאתה בלופ שלא משנה מה אתה עושה, אתה נדפקת. אז אתה רוצה להגיע למצב שלא תהיה בלופ הזה. זה המטרה. אם הייתי אומר לך שיש טריק שיש לך זה והיפוכו, וזה היפוכו תמיד עד אינסוף, עד היפוכו בין סוף, אז תן לי את זה. אתה קונה צעצוע ואתה מרגיש, ואין לך בעיה איזה שהוא חסר. בלי חיסרון, אבל מה אתה מפחד? אני אגיד לצעצוע, אני ארגיש חיסרון. לא, אתה קונה צעצוע, ובכל זאת אתה מרגיש... זה כבר דבר אחר, אני רק רציתי... זה כבר דבר אחר, אני רק רציתי להראות לך שיש לך רצון. אין דבר כזה לך רצון, יש לך רצון. אתה רק אומר, אני כבר אין לי מושג מה אני רוצה. כאילו, אני לא יכול להגדיר מטרה ספציפית, כי אתה יודע שאם תגדיר אותה, יהיה בחיסרון. בסדר, נכון. אבל עדיין, אז מה זה אומר? אז מה זה, מה מתבקש? אתה מחפש למצוא מטרה שתגדיר אותה. מה שלא יהיה בו חיסרון. נכון. ואין כזה, כי אם זה מוגדר, יש בו חיסרון. זה בסדר, רגע, רגע. ישר קופץ לי, כמו את זה. ולכן אתה לא יכול להגדיר מה אתה רוצה, אבל אתה עדיין יודע שאתה בסדר, בסדר. עכשיו, במה זה תלוי, אם יש חיסרון או לא? עכשיו בוא נבדוק מה זה תלוי, ברצון, נניח. אם אתה רוצה את זה, זה טוב, לא רוצה את זה, זה רע. נכון? בעיקרון, נכון? בצורה הכי פשוטה, כן. כן, עכשיו. עכשיו, מה זה תחושה? עכשיו, במה תלוי אם תרצה את הדבר או לא? במה זה תלוי עצמו? אם אני חושב, זה ייקח אותי למה שאני רוצה. זה לא תלוי. הרצון הוא כמו, כרגע מבחינתי הוא רשמי. הוא לא תלוי או שאתה לא יודע שהוא תלוי? אני לא יודע שהוא תלוי, סליחה. כרגע אני לא חווה שהוא תלוי, זה לא רצוני. הרצון שלי הוא לא רצוני. לא, אוקיי, לא, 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 לא. אני שואל מה החוקיות של הרצון? מה אחראי שהרצון יהיה כזה? הוא פתאום מגיע. לא? חוסר. אני לא שואל במה אתה לא רצון, אני שואל מה החוקיות שלפי הפועל המנגנון של הרצון? חוסר. חסר משהו. מה זה רצון? רצון?
הבדלה, שמבדילים בין דבר לדבר. שנייה, שנייה. מה זה רצון? אז פה נראה, יש לי רצון לאכול. לא, זה במה הוא נובע, אבל מה זה רצון? בוא נלך מה זה רצון. חוסר. חוויה. חוויית חוסר. תקשיב. עכשיו אני פה, עכשיו נגיד נפגוש מישהו ברחוב, נשאל אותו, נגיד לו, נזרוק את השולחן לפח. הוא אומר לך, הוא אומר לך, בוא נזרוק את השולחן לפח. אתה אומר לו, לא, השולחן לא רוצה. מה זאת אומרת, השולחן לא רוצה? נכון? עכשיו, אתה אומר, אז אתה אומר לו, לא, אבל אולי השולחן כן רוצה. אומר, תגיד, מה, השתגעת? אני רוצה לזרוק אותו, הוא לא אכפת לו. נכון? יפה. עכשיו, מה בעצם, מה? יש חוויה, אתה כאילו חווה את השולחן בצורה אחת, זאת אומרת, אם הייתי השולחן, לא היה אכפת לי שזורקים אותי, אבל לי כן אכפת לזרוק את השולחן. נכון? זאת אומרת, מה זה הרצון? איך אתה יודע שאתה רוצה? כאילו, מה בהפרש כשאתה עושה השוואה? אתה אומר, אם הייתי שולחן, מה אכפת לי? אבל לא שולחן, אני בן אדם. עכשיו, כשאתה עושה את ההשוואה, כשאתה בדימוי מדמיין, אני אם הייתי שולחן, מה אתה בעצם חווה? אם היית שולחן, מה היית רוצה? כלום. יפה. זאת אומרת, עכשיו, תחשוב שאתה שולחן רגע, מה אתה חווה? כלום. שנייה, כלום. עכשיו, שנייה, עכשיו. עכשיו, ואת לא שולחן, מה קורה אוטומטית שאתה בלא שולחן? אני שואל, אני רוצה לשנות. כן, שנייה. אני רוצה להזיז דברים. אבל מה זה רוצה? מה אתה חווה? מה פתאום יש לך? צורך. צורך, חסר, רצון, מה שאתה רוצה, בסדר? רצון. עכשיו, רצון, שמהו הרצון? חוויה. שמשהו פה צריך להוזיז, משהו פה צריך לשנות, משהו פה חסר. חיסרון. חיסרון. כן, משהו פה חסר. שינוי. משהו פה צריך לשנות. רצון וחוויה. רצון וחוויה. אם לא חסר, אז אתה לא מזיז. בתכלס, אפשר להגיד שהכל זה חוויה, אתה חווה שולחן, אבל בעיקרון, מה זה רצון? מחשבה זה גם ככה. גם חוויה, הכל חוויה. כן, אבל בוא נגיד, מה זה רצון? רצון זה חוויה. רגע, כשאמרים חוויה, כאילו, מה זה בא לחדד? למה הוספנו? רצון זה חוויה. רגע, מה זה? מה מחדדים? כאילו, לעומת מה? רצון זה לא... רצון זה סוג של תחושה. רצון זה לא יד. זה לא יד. כאילו... מה, זה לא ההבנה שחוויה, שרצון זה... לא. אני יודע, בוא ננסה להבין. אני רציתי שתבין שרצון זה בעצם משהו רגשי. ולא... ולא משהו אינפורמטיבי, נגיד לא משהו אינפורמטיבי, כי אני אחר כך רוצה שתבין שאתה יודע מה אתה מרגיש, וכאילו אתה בסוף צריך להרגיש משהו מסוים. להרגיש או לחשוב? נגיד לדוגמה, רצון זה לא משהו שאתה יכול, רצון נגיד זה לא שולחן, זה לא שאתה אומר, טוב, אני יכול להיפטר מהשולחן, זה סוג של חוויה. תחושה, כן. עכשיו, זאת אומרת, ומה אנחנו מחפשים, קודם אמרנו, להשיג שלמות כלשהי, אוקיי? כן. עכשיו, והשלמות עכשיו במה תלוי השלמות? כן, במה תלוי השלמות? שלמות זה חוויה. ובמה זה תלוי? בהיעדר חוויית חסר. מה ההפך של שלמות? חוסר חוויית חסר. חסר. חסר, חיסרון. כן. זאת אומרת ששלמות זה שאתה לא חווה חיסרון. שלמות זה? כן. יפה. עכשיו, השאלה נשאלת היא, במה תלוי אם אני חווה חיסרון או לא? בך בלבד. עכשיו, כשאני שואל במה תלוי, אני לא מתכוון לומר מי מפעיל אותך. לא, הבנתי. איך זה בך בלבד? תקשיב. לא, אבל במה זה תלוי? זה תלוי בך בלבד? יפה, אבל במה בך זה תלוי? בתפיסה שלך, באיך שאתה רואה את זה, באיך שאתה מחזיק את זה. נכון, אם אתה חושב שזה יש לו חיסרון. מבין את זה. בוא נניח שבתוכך יש גלאי שקר. בתוכך יש מצפון. שהוא אומר את האמת. אם יש בזה חיסרון, הוא אומר יש בזה חיסרון. אם אין חיסרון, הוא אומר אין חיסרון, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת שאם בתוך אחת אתה תחשוב שיש חיסרון, אתה תחשוב חיסרון. נכון, זה מה שאמרתי בפסיכולוגיה, אני חושב שאני אגיד, זה משהו שזה יתרום פה לכולם, אני חושב. יש מה שנקרא, בוא נגיד שאתה מפחד ושאתה מאושר. כל הדברים הפיזיולוגיים בגוף זה אותו דבר. התרחבות האישונים, דפיקות לב, כיבוי עקבה. מה אתה בא לומר בזה? שבסופו של דבר, פחד ואושר זה אותו תחושות פיזיולוגית בגוף, ורק הפירוש שלך עושה את זה כאילו שאתה תהיה מאושר, או שאתה תהיה כאילו בטראומה או בפחד. הוא בא להגיד שאם יתנו לך... כן, הוא בא להגיד משהו, אני לא יודע אם זה נכון עד הסוף, מה שהוא אומר,
שאם יתנו לך במכה אחת הרבה טוב או הרבה רע, בשניהם אתה תרגיש בגוף את אותו חוויה. כן, הרבה יותר מתקרב. רק שאחד אתה תגיד איזה טוב, ואחד אתה תגיד איזה רע. כן. אך, זה יכול להיות ביטוי למשהו. אני לא יודע אם זה נכון, לא יודע אם זה נכון. יש תיאוריה כזאת בפסיכולוגיה, אני לא יודע אם זה נכון. בפועל, שיש לך חרדה ושיש לך רוגע, אתה חושב משהו הפוך, אני לא יודע אם זה אותו או לא. המרמרים, ההורמונים אחרי זה שאתה כאילו, לא שאתה רגוע. לא, אדרנלין זה... זה נקרא, סליחה, עוררות, שאתה באור. עוררות של עושר, עוררות של פחד, של חרדה. התרגשות כזאת. התחושות, הפעולות שבגוף הם אותו דבר, הפירוש הוא רק שונה. כן. אפשר להגיד כי שניהם נגטיביים. התעוררות, לא, אז זה לא, אז זה לא נכון. כי גם העושר וגם הדיכאון, אתה חווה את שניהם בצורה שמאחדת אותם לרע. זה לא נכון. אתה תתבונן בזה. אוקיי, אתה יודע? אני אומר, כי גם העושר וגם הדיכאון, אומר, הנה, זה אותו רגש, אז למה את זה? אבל בגוף זה אותו דבר. לא, אבל בגוף זה אותו דבר, כי את שניהם אתה לא רוצה. בסוף יש מכנה משותף של נגטיבי. כי אם יש לו הפך, תמיד אם יש לו הפך, אז הוא לא מקיף את הכל. אם התופעה הזאת הייתה נכונה, אז תמיד היית אמור לחוות אותה. אם לא, תראה, התרחבות ישונים, נגיד, אתה תמיד מתרחבים לך ישונים? לא. אתה מופתע, שאתה... יפה, זאת אומרת שיש חוויות שבהן אין לך את זה. אז זה לא מקיף את הכל. לא. אבל בוא נמשיך בינינו אנו, אוקיי? זה בעצם תלוי ב... חיסרון, נכון? מה שאתה חווה. עכשיו, מה אמרנו? עכשיו, בוא נבדוק כיצד אפשר להיפטר מחוויה של חיסרון. איך בן אדם יכול להיפטר מכך שהוא יחווה שחסר לו משהו, או במילים אחרות, איך הוא יכול להיפטר מכך שהוא ירצה להיפטר מחוויה של חיסרון, וכו' וכו'. כן. חיסרון, לדעתי, נובע מעצם זה שיש, שאתה חווה שאתה... רגע, אז מה אנחנו מחפשים? במה תלוי קיומו של חיסרון? אז החיסרון, החיסרון נוצר עצם זה שאתה חווה שאתה נפרד ממשהו, שיש שניים. אל תלך לנפרד למשהו. דבר על השתיים, לא לנפרד למשהו. מה? עצם זה שאתה חווה את הנפרד ממשהו, יש לך חיסרון, מה לעשות? לא, בסדר, בסדר, אבל כשאתה מדבר, כדי שמשהו יהיה חסר, צריך שיהיה משהו שונה ממנו. אל תלך לאתה נפרד. ואתה נפרד, ולכן אתה חווה חיסרון. אוקיי, הבנתי, לא לקחת את זה ל... אל תלך לשם כרגע. אוקיי. כדי שיהיה חיסרון במשהו, צריך שיהיה לך משהו ביחס למשהו. אם חיסרון זה בגלל שיש לאדם רצון. אם בעיקרון, אם לא היה לי רצון, אז לא הייתי יכול לחוות... כי הרצון זה תמיד דורם שאתה... לא, אבל במה תלוי אם יש לך רצון בחיסרון? לא, לא רצון לחיסרון. עזוב, תחליף את המילה רצון לחיסרון. רצון שווה חיסרון, בסדר? במה תלוי קיומו של חיסרון? בהזדהות שלך. תראה, אם לא היה חסר שום דבר, יכולת לרצות משהו? בוא נחשוב על זה, בוא נלך עוד צד אחד אחורה. במה תלוי קיומו של הרצון? בוא נלך יותר מזה, בוא נלך יותר מזה. בוא נניח שאתה רוצה משהו ויש לך אותו, זה טוב או רע? זה טוב. זה טוב, בטח. אז בוא נשאל אחרת, במה תלוי שתרצה משהו שלא יהיה לך אותו? במה תלוי? תתרגזו, תתרגזו, תתרגזו.